רבנו הרב שאול דוד בוסקו, שכל מה שאמר עליי אני יכול להגיד כפול עליו. גם אני מרגיש קשר עמוק מאוד לעומק ההבנה התורנית והתפיסה השלימה של התורה. אבל נפתח בברכה, כיוון שאני זוכה לראות פעם ראשונה את בית המדרש פה, וכל היישוב פה הוא יישוב שמבטא את ההתחדשות של עם ישראל שחוזר לארץ ישראל, ותקנו חכמים ברכה על ההתחדשות. אני אברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מציב גבול אלמנה. אחרי ההקדמה, ההקדמה הזאת בדיוק מתאימה למה שאני רוצה לומר. לנסות לבאר את הברכה שיש בתורה. אנחנו לומדים את פרשת בחוקותיי, שאם אנחנו נלך בדרכי השם, נזכה לברכה רבה. ככה אנחנו נוגמים עליהם שמוע, כך גם פרשת תבוא, אבל כל התורה מלאה מזה. ומצד שני, הגמרא אומרת מסכת מועד קטן דף כ"ח, שבני חי ומזוני, לא בזכות התליה מילתא, אלא במזלה. כלומר, כמה ילדים יזכה אדם, כמה שנים הוא יזכה לחיות, כמה פרנסה יהיה לו, כל זה תלוי במזל. כלומר, כמו שיש גנים שקובעים את המצב הבריאותי של האדם במידה רבה, את הכישרון שלו, את התכונות שלו, זה בעצם סוג של מזל. יש לאדם מזל, ולפי זה נקבע אם הוא יחיה יותר, פחות, יהיה לו פרנסה, יזכה לילדים. אז על מה כל הברכות שיש בתורה? וגם הגמרא מסרת קידושין, דף ל"ט אומרת, שכר בי על מלאכה, השכר הוא לא בעולם הזה, השכר האמיתי הוא בעולם האמת. אז מהי הברכה שהתורה מדברת עליה? ואנחנו רואים שהברכה היא חשובה. אפשר אפילו להגיד שהברכה היא לא רק בשביל שיהיה לנו באמת פרנסה טובה, אלא אפילו אפשר להגיד יש בזה קידוש השם. יש בזה גילוי דבר השם בעולם, שיהודים שהולכים בדרך של תורה מצוות חיים בטוב, חיים בברכה. אז צריכים להגיד כמה תשובות. תשובה אחת, כל הברכות שכתובות בתורה כתובות על עם ישראל, לא כתובות על היחיד. הכל תלוי בכלל. אם בחוקותיי תלכו, אז היא גשם, הגשם הוא לכלל, השלום לכלל, הבריאות, כלומר, עיקר הברכה היא לכלל, הוא באמת הכלל קובע. כי נניח היא אדם עם השלום על הכישרונות הטובים ביותר, יוולד במדינה פרימיטיבית, מה שהוא יעשה לא יעזור לו, הוא יחיה בדוחק, כלומר, אולי יהיה בנס, אבל הוא יחיה בדוחק. גם אם יצטרך ללמוד קצת, כלומר, התנאים שלו לבטא את הכישרונות קשים יותר. גם אם יצליח למצוא איזה פרנסה, השחיתות במדינה, זה שכל המדינה נכשלת, זה שיש שם מלחמות, יהרסו את כל מה שהוא יעשה. לעומת זאת, אדם יוולד במדינה מפותחת. גם אם הוא יהיה עצלן, לא כל כך מוכשר, יזכה לחיים די טובים. כלומר, כאשר אדם נולד במקום מבורך, הברכה היא מגיעה לכולם. ולכן בתקופה טובה, גם אנשים שפחות מוצלחים, מתברכים. בתקופה רעה, גם אנשים שמוצלחים מאוד, סובלים. כלומר, המצב הכללי הוא מאוד מאוד משמעותי. זה דבר אחד. וזה גם קשור לכן לארץ ישראל. כי עם ישראל יכול לבטא את הכישרונות שלו דווקא בארץ. אני אתן אולי כהקדמה ביטוי לזה. נניח, זה שיהודים יהיו, כיוון שפה יש זכות מאוד גדולה להרבה מאוד, אני רואה מההורים, כמו הרב גם, שעלו לארץ, שזו זכות יתרה. ובמיוחד מי שעלה לארץ במדינות מפותחות, הזכות שיש בזה היא כפולה ומכופלת. אז כאשר נשאל, כאשר יהודים מפתחים את הכלכלה בחוץ לארץ, זה טוב? זה דבר חיובי? לכאורה חיובי? מפתחים את המדע בחוץ לארץ? חיובי. מפתחים פסי רכבת? חיובי. בקיצור, זה מה שעשו יהודים בגרמניה. פתחו את הכלכלה, את המדע,
הברון נשרד בפסי רכבת, אבל הכל הולך למה שהגויים עושים. במקרה הקיצוני זה היה בגרמניה נאצית, אבל גם במקרים פחות קיצוניים, זה משרת עמים אחרים, משרת אלילים אחרים. זה לכן כשאנחנו בחוץ לארץ אנחנו עובדים אלוהים אחרים, כי אנחנו משרתים בכל הכישרונות שלנו את האידיאלים של אותו עם. האידיאלים האלה זה האלילים שלהם. ואנחנו צריכים להגיע לארץ כדי שכל הכישרונות יצאו כאן אל הפועל ויביאו את הברכה כאן. כדי להסביר קצת כיצד הברכה באה, ואני אגיד אולי גם עוד דבר, כשאנחנו מדברים על הברכה שבאה לעם ישראל, זה גם ברור שזה לא בדרך נס. הכל בדרך הטבע. כל הברכות שכתובות בתורה, הכל בדרך הטבע. מדובר על גשם, מדובר על יבול מבורך, על שלום, לא, מדובר על נסים. וצריך לדעת, כל מקום שאנחנו רואים נס, זה לא טוב כל כך. זה בדיעבד, כלומר, לפעמים הניסים הם חשובים כדי לגלות את דבר השם בעולם. לגלות שהתורה מן השמיים, צריכים שזה יהיה הופעה ניסית. כדי לגלות שעם ישראל הוא עם סגולה, צריכים שהוא יצא מצרים באותות ומופתים. אבל אחרי כל נס יש מחיר. הדור שהיה לו הכי הרבה ניסים, זה דור המדבר, הדור של יוצא מצרים, והדור הזה, עליו אומר רבי אליעזר, אין לו חלק לעולם הבא. אין דור כזה שאומרים על הדברים כל כך קשים. כלומר, כשאדם זוכה לנס, שידע, הוא משלם על זה ריבית, אבל לא ריבית בבנק, ריבית בשוק האפור. כלומר, מדובר בדבר שהוא לא סדר העולם. כשאנחנו מסתכלים על אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, אין ניסים. הנס הוא שהם דבקים בעולם אלילי, בתורה, באמונה, במוסר, זה הנס. לא נס של אותות ומופתים. כלומר, כל הברכות שיש בתורה הן בדרך הטבע. וכמובן זה מובן מאליו. כי אם הברכה תהיה בנס, אין בחירה חופשית. בסוד כל התורה כולה, סלם אלוקים שבאדם, שלאדם יש בחירה חופשית, והוא מחליט, והוא על ידי זה נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא בתיקון העולם. זה היסוד של האדם, וזה היסוד של התורה. לכן אם אדם היה בבוקר, נניח, נותן צדקה, הולך בערב ובודק את חשבון הבנק, ורואה שקיבל עוד 3,000 שקל. מי לא היה נותן צדקה? אם אדם היה מחלל שבת, במוצאי שבת לוקחים אותו לאשפוז לבית חולים, כולם היו שומרים שבת. כלומר, לא יכול להיות שהשכר והעונש יהיה מיידי. כלומר, יהיה שכר ועונש, והוא בעולם הזה, אבל הוא הולך ומתגלגל ומשתלשל באופן טבעי. ועכשיו, על זה אנחנו נדבר. העבודה שלנו להבין איך הברכה של התורה משתלשלת אלינו בעולם הזה בדרך הטבע. כי כל מה שאנחנו מסבירים בדרך הטבע, אז בעצם אין פה נס, ואנחנו, אפשר לומר, פתחנו צינור שהשפע האלוקי יכול להגיע אלינו. דרך הצינור הזה, שהוא צינור טבעי, רציונלי. ואז ממילא אנחנו מכוונים את לימוד התורה שלנו ואת המצוות שלנו בצורה שהיא מבורכת, וזוכים לשפע של ברכה. המודל שיש לנו לכל הברכה שיש בעולם, המקור של הכל הוא בית המקדש. אז בואו ננסה לראות את הדברים לפי הדגם של בית המקדש. דרך אגב, ההתבוננות בבית המקדש פותרת הרבה בעיות, הרבה שאלות, יחס של תורה, עבודה, תורה ומדע, המון שאלות, תפילה ותורה. קודש הקודשים, מה עניינו? הברית שבין הקדוש ברוך הוא לבין ישראל. זה מתבטא בלוחות הברית, זה מתבטא בכרובים שהם כנגד הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, ואיך הברית? על ידי לוחות הברית ועל ידי התורה. יש מחלוקת בגמרא, האם בתוך הארון היו לוחות הברית והתורה, או רק לוחות הברית, והתורה הייתה בצד. מה הרעיון? נדמה לי שאפשר לומר שאם אומרים שהתורה בתוך הארון, אז זה פשוט, ברור, התורה היא הברית שבין הקדוש ברוך הוא לישראל. אבל אם אומרים שהתורה היא מחוץ לארון, ובארון יש רק לוחות הברית, זה בא לומר שעיקר התורה היא גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. ולכן לוחות הברית מבטאים את התורה שבכתב ושבעל פה, זה בתוך הארון.
אחר כך בקודש הקודשים, תורה שבכתב. אבל אהרון עצמו מבטא את שורש של תורה שבעל פה כמו תורה שבכתב. כי הוא גם הקרובים מבטאים את הקדוש ברוך הוא, אפשר לומר הגילוי של תורה שבכתב, וכנסת ישראל, הגילוי של תורה שבעל פה. אפשר להגיד, הקודש הקודשים מבטא את, אני הבנתי שהשיעור על הברכה שבתורה, את הברכה שבתורה, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו תורתו. וקודש הקודשים, אם כן, זה סגולת ישראל, והתורה, והיא גם השורש לקדושת המשפחה של ישראל. מפני שכנסוס חתן על קלה, יסיס עלייך אלוקייך, וכמו שאמר רבי עקיבא, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. כלומר, השורש של הקשר בין איש לאשתו, שהוא נעשה בנאמנות, בשמחה, באהבה, מתוך ברית, הוא מקודש הקודשים. כי מה הרעיון העמוק ביותר של האמונה? לגלות את האחדות בעולם. ולכן והבטחה כמוך זו מצווה הגדולה ביותר, שכולה כלל גדול בתורה, וסיעה בקשר שבין איש לאשתו, שנבטאת את האחדות בתוך העולם. ולכן זה המשך של קודש הקודשים. אז אם כן, קודש הקודשים זה הסגולת ישראל, הקשר שבין הקדוש ברוך הוא לישראל, שמתגלה על ידי התורה, וזה גם השורש של קדושת ישראל במשפחה, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. ומכאן נמשיך לקודש. הכלי שהתורה תמיד מזכירה הראשון, השולחן. מה רומז השולחן? לכל העבודות והפרנסות. כל הפרנסות שעוסקים בהן, הכל רמוז בשולחן. וממילא השולחן נותן ערך וקדושה לכל עבודה שאדם עובד. כשהוא עובד כראוי, שורש הקדושה בבית המקדש. כמו שלמדנו בפרשת לימור, בתוך סדר המועדות, יש מצוות של מתנות תלמידים. ושואלים שם חכמים, ומביא את זה רש"י, מה הקשר? הרי זה לא חלק מהמועדות. והוא עונה ללמד אותנו, שמי שהוא משאיר לקט, שכחה ופאה לעני, מעלה עליו הכתוב, כאילו בנה מזבח, וקריב עליו את כל הקורבנות. כי הרי עולים לרגל, מקריבים קורבנות. אז כאשר אדם מפריש מתנות עניים בשדה שלו, המשיך את קדושת בית המקדש לשדה, בתוך השדה בנה מזבח, וקריב עליו את כל הקורבנות. פה אנחנו מבינים רעיון גדול מאוד. בית המקדש הוא מאיר את כל העולם. הוא נותן משמעות. זה לא קדושה שהיא מרוקנת את העולם מקדושה, ואדם צריך ללכת לבית המקדש, וכמו שבלעם חשב צריך להביא המון קורבנות, כי רק מה שמקריבים מתקשר להשם. לא. בית המקדש צריך להביא קורבן אחד בבוקר ואחד בערב, ועל ידי זה כל העולם כולו קשור לקודש. כלומר, על ידי השולחן, בעבודת הכהנים בבית המקדש, כל העבודות מקבלות משמעות. כל מי שעובד בכל מקום, ביושר, בנאמנות, תוך כדי זה דואג לעניים, נותן מעשר כספים, כל מה שהוא עושה נחשב המשך של בית המקדש. לאחר מכן המנורה. למה המנורה רומזת? לכאורה זה חוכמה, אבל החוכמה, אם זה תורה, כבר זה קודש הקודשים. המנורה רומזת לחוכמות של העולם, חוכמות הטבע. כל החוכמות שבעולם. מספר 7 תמיד רומז להופעה שלמה בעולם, כמו שהמהר"ל אומר, זה כנגד למעלה, למטה, 4 רוחות השמיים והאמצע. וככה הם גם החוכמות שיש. מקיפות את כל המציאות שבעולם. הרמב"ם קורא לזה מעשה בראשית, אבל בכל מקרה מדובר על חוכמה אלוקית. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוכמה, ולכן כאשר רואים חכם מחכמי אומות העולם, מברכים שנתן מחוכמתו לבשר ודם. כלומר זה חוכמתו, חוכמה אלוקית, שנתן לבשר ודם. אז אם כן המנורה, שורש כל החוכמות. וכאשר יש לנו קודש הקודשים, כל החוכמות קודש. כולם מתקדשות מהמקור בקודש הקודשים, מקדושת הברית שבין הקדוש ברוך הוא לישראל, שמתגלה על ידי התורה. אז אם כן, כל מי שעוסק בחוכמות, מתוך קדושת בית המקדש, עוסק בחוכמה אלוקית. לאחר מכן המזבח, הוא מבטא את התפילות, את כל הכיסופים, והתפילות יכול להיות בשם כל ישראל,
ולכן הקטורת כוללת בתוכה את 11 סמנים, לבטא את כל עם ישראל, שמופיע בצורה שלמה 10 הסמנים, ועוד אלה שהם יוצאים ולא עוסקים במצוות, הם מרשיעים כנגד רחל בנה, שגם הם מצטרפים עם הקטורת. ולכן כל התפילה שלנו היא על כלל ישראל. אפשר להוסיף בקשות פרטיות, אבל עיקר התפילה על הכלל. אבל מתוך כך, כל הכיסופים שלנו, הם מתבטאים במזבח. אז הנה, אם אדם ישאל, מה היחס בין תורה ועבודה? הכל חשוב. התורה קודש קודשים, ועבודה קודש. מה היחס בין, יש כאלה יגידו, העיקר זה תורה. אם אדם לומד תורה לא צריך לדעת כלום, לא צריך לעבוד, לא צריך ללמוד שום דבר. לא. יש קודש קודשים, אבל צריך גם קודש. נכון, זה הבדל מדרגות, אבל גם זה חשוב. אם אדם יגיד, העיקר לצעוק אל השם, יגיד, נכון, יש מזבח, גם לא חייבים בצעקות, אבל נגיד שיש גם מקום לזה לפעמים, אבל זה המזבח, יפה מאוד. אבל יש לנו גם שולחן, גם מנורה, ולמעלה, קודש קודשים. נצא החוצה, אל החצר, ושם יש מזבח גדול. היה כבר מזבח, למה עוד מזבח? התשובה, הוא מבטא את מסירות הנפש. אם זוכים, על ידי קורבנות. קורבנות של בקר וצון. מסר כספים, מתנות עניים, זה הקורבנות. לא זוכים. אז צריכים למסור את הנפש. ונקדשתי. כי עליך רוע גנו כל היום. אבל בלי המזבח, כל בית המקדש לא יכול להתקיים. אם אין נכונות של מסירות נפש, להקריב קורבן, אין כל הרעיונות הגדולים של בית המקדש בטלים. לכן כל כך חשוב המזבח החיצון, שהוא מבטא את מסירות הנפש. אולי הוא גם מבטא, דיברנו על הצעקה, לפעמים המסירות נפש צריכה להתבטא בצעקה. אז אם כן ראינו היסוד של כל הכישרונות, של כל הערכים בבית המקדש. נמשיך מזה. נניח חייל, אני לא מירושלים. לפעמים אפשר להרגיש שירושלים היא על חשבון המקומות אחרים. אבל, ואפשר להגיד שהכהנים הם מקודשים, גם ישראל פחות. אבל באמת, אם אנחנו מסתכלים לעומק, מתוך קדושת בית המקדש, כל העולם מתקדש. מתוך קדושת ירושלים, כל ארץ ישראל מתקדשת. על ידי הכהנים, כל עם ישראל מתקדש. כלומר, הקדושה שמתגלית בבית המקדש היא לא קדושה שבאה לרוקן את הערך ואת הקדושה מכל העולם, אלא לגלות דרך בית המקדש שתתפשט הקדושה. ולכן מה שאנחנו רואים אצל הכהנים בעבודתם והלוויים בעבודתם בבית המקדש, זה מודל כל העולם. אני רק אולי אתן כדוגמה. הכהן אסור לו להתאמה. הוא לא נתמה לסתם אדם, 7 קרובים הוא נתמה. כהן גדול, אפילו לקרובים לא נתמה. זה מודל לכולם. אמרנו, אדם שעובד, יש קדושה בעבודה שלו, אז נניח על מורה, כולם יודעים, אם הוא מורה, אז הוא צריך לישון בזמן, כדי שיהיה לו כוח ללמד מחר. זה דוגמה שהוא לא נתמה. כלומר, גם יש דברים חשובים, הוא לא הולך אליהם, כי הוא, כלומר, הוא כמובן צריך לעשות את כל המצוות, אבל הוא צריך להיות קודש לעבודתו. וכאשר יש התנגשות בין איזה משהו אחר, חולין, לבין הקדושה של העבודה שלו, הקדושה של העבודה מחייבת. אם נניח הוא חשמלאי, ואלה יש תקלה לבית הכנסת, או תקלה אצל שכן, התפקיד שלו מקודש. הוא יודע לעשות, לתקן חשמל. ולכן, כיוון שתפקיד שלו מקודש, אז שיש בעיה בית הכנסת, הוא כמובן מתנדב. וגם יש דברים אחרים, הוא עוזב אותם. ואם יש לשכן בעיה, כיוון שהוא חשמלאי, הוא יודע לעשות את הדברים האלה, אז העבודה שלו היא קדושה. יש לה ערך. הוא שליח. זה מה שלומדים מהכהנים והלווים. כל אדם בעבודתו הוא קצת כמו כהן ולוי. אולי ניתן דוגמה נוספת. אדם שהוא משרת בצבא, מפקד בסיירת, במשך חודשים הם רודפים כדי למצוא
לחסל מחבלים. ועכשיו בדיוק אשתו הגיעה ללידה. הוא מלווה אותה לחדר לידה. אני לא אספר, היה יש אצל ביישוב גבאי. אז הוא מטפל בכמה דברים, היה לנו יום, יום ירושלים, יש שיעורי תורה, גם הרב כמה פעמים בא ולימד אותנו. אז הוא אמר לי, היום אני לא בטוח שאני אוכל להיות כל היום. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני כהן היום, יש לי צריכה ללדת, יכול להיות שאני מיד נוסע, ואז הנה זה הכהן אצל אשתו, הוא מדרגה יותר גבוהה מאשר הגבאות שלו בבית הכנסת. כלומר, זה מדרגות של קדושה, זה למעלה מזה. אבל שמחתי לשמוע איך שהוא מתייחס גם לנסיעה שלו עם אשתו כדבר מקודש, בעל ערך. אבל נחזור אל המפקד הסיירת, הוא מלווה את אשתו, וכמובן דואגים לפני לידה, ופתאום מקבל הודעה, מצאו את המחבלים, צריכים מיד לצאת לפעולה. אומר לאשתו, נפעל מאשתו, עכשיו במקום שהוא יתפלל עליה, היא כבר מתפללת עליו. זה כמו כהן גדול. בדרך כלל אנחנו כהנים. יש אנשים כמו כהנים גדולים. אפילו אשתו מוותרת עליו, כי הוא ככהן גדול. עוד דוגמה נוספת, רופא שיודע לנתח מקרים דחופים במוח, היה שטף דם, צריך לטפל מיד, מלווה את הילד שלו לחתונה, פתאום הודעה, יש משהו דחוף, אומר שלום, כולם מבינים, הולך להציל חיים, כמו כהן גדול. רצוני לומר, אנחנו לומדים מעבודת בית המקדש לכל המקצועות. כמובן, בית המקדש גבוה מעל גבוה, אבל לומדים משם לכל המקצועות. אולי רק נגח, נגיד עוד דבר, כהן גדול לא נטמע לאף אחד, אבל אם יש מת מצווה, הלך בדרך, ראה הרוג מוטל, נטמע לו. זה בא ללמד אותנו שכל הקדושה שיש בבית המקדש לעבודת הקורבנות, בסופו של דבר נועדה לתת כבוד לאדם, להגדיל את כבודו, להגדיל את לגלות יותר את הצלם אלוקים שבו. ולכן אם יש מת שאף אחד לא מטפל בו, שזה בושה גדולה, זה לא מצב כמו היום שאפשר להרים טלפון ויבואו מיד, אלא הוא מונח באמצע השדה, שאם לא יטפלו בו, בעלי חיים יכולים לבזות אותו. אז הכהן הגדול נטמע. להראות כמה כבוד הבריאות, הרעיון הזה אמר אותו הרב קוק. אז אם כן, אנחנו עכשיו נתחיל לספר כיצד על ידי דרך התורה והמצוות בארץ ישראל, אנחנו יכולים לזכות לכל הברכות. כל מה שאנחנו רוצים זה להסביר איך הברכה באה על ידי שמירת תורה ומצוות. כל פעם שיגידו לנו, טוב, זה לא חוכמה שהדתיים זוכים לדבר הזה וזה, כי הם עושים כך וכך. מצוין. כך אנחנו רוצים שהברכה תבוא, בדרך שאפשר להסביר אותה, ואז הברכה תשפע, כי הצינורות השפע פתוחים להשפיע ברכה. אז נתחיל קודם כל ממשפחה. אדם שעוסק בתורה, במצוות, מבין את הערך הגדול של המשפחה. מבין את הערך קודם כל של האהבה והשמחה שבין איש לאשתו. אז כבר הסיכוי שהם יחיו חיים טובים, ויאהבו זה את זה, ויסמכו זה את זה, הרבה יותר גדול. זה מאפשר כמובן לגדל יותר ילדים. ושוב, מבין את הערך של ילדים, אז הוא שמח בילדים. וכיוון שהוא שמח בילדים, אז הוא מגדל עוד ילדים. הוא משקיע בזה, וכיוון שהוא משקיע, יש לו שמחה. כי זה, מה יותר שמח לאדם מאשר לראות שהוא מגדל עוד חיים בעולם, יש לו עוד ילדים. אז אם כן, אדם שהוא עסוק בתורה ומצוות, זה די ברור. כולם כבר יודעים את זה, לא צריכים להוכיח את זה, שאנשים דתיים, הזוגיות שלהם יותר טובה, יש להם יותר ילדים, הם פחות מתגרשים, שצריך לדעת. גם מי שלא שומר תורה ומצוות, הוא אדם שקיבל צלם אלוקים, ויש לו רצונות טובים, ויש לו נשמה, והוא רוצה את כל הדברים הטובים כמו הדתיים. הדתיים לא יותר טובים גנטית, לא יותר טובים, הם לא יותר מוכשרים, לא. אבל כאשר הולכים בהדרכה של תורה, אז יש מצווה להשקיע ולשמח זה את זה.
ואם עושים את זה, ואם לומדים את התורה, ולוקחים את הדברים ברצינות, אז משקיעים יותר בבני הזוג אחד בשני, ושמחים יותר, ונאמנים יותר. זה דבר פשוט. אם מבינים יותר ערך של ילדים, יש יותר ילדים, ומשקיעים יותר בילדים. ויש מצווה לחנך את הילדים, ויש מצווה לילדים לכבד את ההורים. וכשמנחילים את המצוות הללו, אז גם הסיכוי שהחינוך יצליח הוא יותר טוב. שוב, אין לנו הבטחות, אבל הסיכויים גדלים. כמובן אפשר כל דבר להרוס. אפשר לחנך את הילדים ולהגיד להם שאסור שיהיה להם פרנסה, ואסור ללמוד מדעים, ואחרי יהיו בעיות. אבל אם נותנים חינוך טוב, חינוך בריא, אז הסיכוי של ההצלחה גדל. נמשיך לשולחן. אמרנו, השולחן הוא שורש של הפרנסה. אדם שהוא עובד ומבין שיש שליחות בעבודה שלו, יש לה ערך מקודש. מה זאת אומרת ערך מקודש? שבאמת, אם לא היו משלמים לו, היה ראוי שירצה לעבוד גם בלי שישלמו לו. אדם צריך לבחור עבודה, אם אפשר, אני לא בטוח שזו שאיפה גבוהה מדי, אבל אם אפשר, שהיה עושה את העבודה הזו גם בלי שישלמו לו. אולי אפילו הפוך, שהוא ישלם כדי שיוכל להמשיך את העבודה שלו. כלומר, לראות את הערך שבעבודה, ואז לעשות אותה ביושר ובחריצות. אם הוא משרת לקוחות, לרצות בטובתם, לראות את כל הערכים שיש בזה, לעשות חסד, כמובן לא לשקר. אומר שהוא יעשה משהו עד זמן מסוים, משתדל לעשות את זה, משתדל לא לרמות. כשאדם נוהג בצורה כזו, כמובן לא לקנוב את בעל הבית, הוא התחייב לעבוד כך שעות, עובד את השעות הללו. בקיצור, מי שנוהג כך, הוא עובד טוב, הסיכוי שיפטרו אותו נמוך יותר, הסיכוי שירצו לקדם אותו גבוה יותר. עכשיו תגידו, טוב, מה החוכמה שהדתיים יש להם פחות אבטלה? הם אוהבים לעבוד, הם עובדים בחריצות, ביושב, מצוין. תגידו, מה אכפת? זה, כך צריך להגיד, שאכן הולכים בדרך של תורה ועובדים יותר בחריצות. עכשיו נחזור רגע לקודש הקודשים. אתם יודעים, כאשר עובדים צריכים כמה שאפשר יותר גם שכל והשראה כדי לפתור בעיות. אז אתם יודעים, בעולם לא מקובל ללמוד. יש אחוז מסוים שאוהבים ללמוד. הרוב האנשים, גם במדינות מפותחות, למדו את המקצוע שלהם, אז הם מהנדסים, אולי יש להם תואר שני, תואר שלישי, אבל הם לא לומדים מעבר למה שהם צריכים במקצוע. כשאדם לומד תורה, הוא יודע שיש מצווה לקבוע את דין התורה. הוא לומד תורה בשבת, כי השבתות והימים טובים ניתנו כדי לעסוק בהם בתורה, חציו לבית המדרש, לומד איזה 6 שעות בשבת תורה, ובחג, וכך בכל המועד, וקובעיתים בכל יום, ולומד את כל החלקים שיש בתורה. הראש שלו נפתח להבין עוד דברים ועוד דברים, וכמו שאמרנו, מבית המדרש יש השראה להכל, כי התורה צריכה להביא ברכה להכל. אז אם העובד הזה פעם ב5 שנים יש לו רעיון יצירתי, זה מועיל, אי אפשר לתאר כמה זה מועיל לעבודה. זה משדרג את היכולת שלו, אבל זה לא פעם ב5 שנים. זה אדם שרגיל לחשוב איך לעשות את העולם יותר טוב, וגם מי שלומד תורה מתרגל איך לעשות כל דבר הכי טוב, הכי נכון, הכי מדויק, מה מהדרין, מה לכל הפחות קשר בדיעבד, שהוא מתרגל כך לחשוב, כל העבודה שלו היא כל הזמן הולכת ומשתבחת. ושוב, מצליחים יותר. נמשיך למנורה. אם יש ערך ללימוד, אז משקיעים במחקר. א', לומדים טוב, כל אחד המקצוע שלו, לא רק כדי לעבור את המבחן. כי זה חשוב ללמוד. יש בכל מדע ערך. ויש ערך להרחיב את הידיעות. ויש ערך להשקיע במקצועות שלא מביאים רק עכשיו כסף, רק מהם מרוויחים, אלא גם מקצועות חדשים. שאולי עכשיו לא מרוויחים מהם הרבה, אבל בהמשך ירוויחו מהם הרבה. כלומר, להרחיב את הלימוד לכל התחומים. זה הערך של המדע. והדבר הזה נכנס יחד עם הלימוד התורה, ומעצים את לימוד התורה, כמו שהגאון מווילנה אמר, מי שחסר לו חוכמה אחת מחכמות העולם, חסר לו כנגד זה 100 ידות בתורה. כלומר, לומדים מדע מתוך הבנת הערך. שוב, לא רק כדי לקבל תורה,
יש לזה ערך, יש ערך לדעת, להבין את עולמו של הקדוש ברוך הוא. זה לא מקודש כמו התורה, תורה קודש קודשים, אבל גם זה, גם זה מקודש. ויש את המזבח, שכל הזמן עם תפילה, לעשות את העולם טוב יותר, מתוקן יותר, שלם יותר, תמיד לשאוף הלאה. עכשיו נראה ציבור כזה. אמרנו, הנושא של ערכי המשפחה מתקדמים יפה. ברוך השם, אנחנו מדינת ישראל, פלא, מדינה שהיא שייכת לעולם המפותח, ומבחינה דמוגרפית, הציבור לא מצטמצם, להפך, יש גידול. זה דבר שהוא מופלא, וזה בגלל ערכי המשפחה. וצדת גם ציבור שנקרא חילוני, הוא לא לגמרי, הוא לא כל כך חילוני. ערכים של תורה ומצוות משפיעים עליו מאוד, ולכן האחוז הנישואים והילדים הרבה יותר גבוה מאשר במקומות אחרות. למשל, אני קראתי שבצרפת ושאר ארצות במערב אירופה, 70% מהילדים גדלים בלי אבא נוכח בחיים שלהם. או נולד בלי משפחה, או התגרשו. בקיצור, לנו יש ערכי משפחה, וערכי המשפחה זה כמובן יסודות דתיים שקיימים אצל רוב הציבור הישראלי, גם מי שלא מוגדר כדתי. אז כשיש ערכי המשפחה, וככל שהם מועצמים יותר, העם גדל, ניתן להם חינוך יותר טוב לילדים, כי כשההורים חיים יפה ביחד, ויש ערכים של חינוך, אפשר להם חינוך יותר, אז תחשבו, ניקח את העובדים. עובדים יותר בחריצות, עם הערכה של דבר, יותר ביושר, עם יותר השראה מהלימוד, כי אמרנו שגם המדע חשוב. אז תארו לכם שאנחנו בזכות זה, התוצר הלאומי של עובד, העובד הזה מצליח לייצר 5% יותר. מדינת ישראל הצליחה ככלל 5% יותר, זה הכל. כלומר, אנחנו לא מדברים על נס, מדברים על הדבר הכי טבעי. אבל כשאנשים דבקים בערכים של קודש, ומתוך כך עובדים, מתוך כך לומדים מדע, מתוך כך מפתחים את כל הדברים, אפשר לצפות שהתוצרת תהיה 5% יותר. באמת אפשר לצפות ליותר, אבל בואו נהיה צנועים מאוד. 5% יותר. תתארו לעצמכם, מדינת ישראל במשך 50 שנה מצליחה לייצר 5% יותר מהממוצע של מה שמייצרים במדינות המפותחות. אני חושב למי שמבין בכלכלה, אם מדובר במדינה מפגרת, כלומר שנמצאת מאחור, קל לה להתקדם בקצב של 10% ו-15%, כמו שלמשל סין הייתה במשך כמה שנים. אבל מדינה מפותחת בדרך כלל מתקדם בקצב של 2-3%. אירופה בשנים האחרונות בקושי 1% מתפתחת לשנה. אם אנחנו מעל הממוצע שהוא נגיד 2-3% מצליחים כמדינה מפותחת להגיע ל-6-7%, זה לכאורה דרך הטבע. ואני רוצה להגיד, זה לא כל כך, אם משקיעים במדע יותר ורואים בזה ערך ומוכנים ללמוד לא רק בשביל מיד לייצר, אלא גם לטווח ארוך. הרי לפעמים כשמייצרים סטארט-אפ, אז זה לא שאם אדם עובד 5% יותר בחריצות ויותר בכישרון, הוא מרוויח 5%. לפעמים הוא הראשון, הוא לוקח את כל הקופה. אבל בואו נהיה צנועים ונאמר, אנחנו מדברים על 5% יותר. 50 שנה 5% יותר, מדינת ישראל היא מדינה של נס. התוצר הלאומי הגולמי של מדינת ישראל הוא פי 3 ממדינות אחרות. כל העמים רוצים לבוא וללמוד מאיתנו. אבל למה נקפוץ 50 שנה? נלך בהדרגה. אם אנחנו ככה נזכה לחנך את עצמנו ולעבוד יפה ולהתפרנס יפה ולפתח יפה, ואני אולי אוסיף וארחיב עוד, בואו נראה את הערכים של חסד. צדד. לפעמים יש אפשרות להרוויח ולהתקדם טווח קצר, אבל זה נגמר. לדוגמה, אולי אני אשתף,
יש כלכלנים שאומרים שיש בעיה למדינת ישראל שהתוצר הלאומי לאדם הוא קצת נמוך. מדוע? כי זה מתחלק על כל הילדים ויש פה הרבה ילדים. אנחנו צריכים להתחרות באירופה שאין ילדים. אז לכן העובדים מייצרים והייצור שלהם מתחלק על כל הילדים. אז אומרים זה כאילו פחיתות לנו. זה לא פחיתות בכלל. זה אומר שיש גם עובדים בדור הבא. כלומר צריכים לראות איך ממשיכים להתקדם לדורות. אותו דבר כשמפתחים מדע. אם כל הפיתוח הולך רק למה שעכשיו טוב, אז יכול להיות שיהיה דור אחד טוב. מה יהיה בדור הבא? לכן צריכים לפתח לכל התחומים. וכאן גם יש ערך חשוב מאוד לחסד. כאשר חושבים איך לעזור לאנשים חולים, איך לעזור לאנשים שיש להם נכות, לא רואים טוב, לא שומעים טוב, בעיות נפשיות, אם מצליחים לעזור גם, אם משתדלים לעזור להם, חוקרים איך עושים להם, מוצאים פתרונות איך לעזור להם. קודם כל מגלים עוד כישרונות שינה, שאי אפשר תאר, אבל לא רק זה, לטווח הארוך, הגילויים האלה הם לא יסולו יפז. גם מבחינה, יהיה להם אחר כך גם משמעות כלכלית, שלא נדבר משמעות חברתית, שמעצימה את הערך של העבודה, מעצימה את הערך של השותפות. בקיצור, אם אנחנו כך נזכה להתקדם, אז קודם כל נראה הרבה אנשים שרוצו לעלות לארץ. הרי אחד, למה אני מתפעל מזה שעולים מארצות המערב? כי בדרך כלל, לא נעים להגיד, רוב העולים לארץ, אלו מארצות שהיו רדיפות של גויים, או שהיה עוני. זה מה שאין מה לעשות, לצערנו הרב. לא היינו זוכים, ישראל היו נחשפים לארץ ישראל תכלית הכוסף. מי יודע? היינו מזמן כבר נגלים. אתם יודעים, לפני 120 שנה, כשהתנועה הציונית קמה, דובר אז שהיהודים יעלו לארץ, ושואלים, למה לא דיברו על הערבים פה? התשובה היא, באותו זמן, בערך כל הערבים שהיו סביב ארץ ישראל, כולם מצרים, סוריה, עיראק, ערב הסעודית, לבנון, ואולי אפילו עוד ארצות בתימן, כולם היו כ-13 מיליון. העם היהודי היה גם קרוב ל-13 מיליון. זה מה שהיה. לא אז היו פה בארץ ישראל כמה מאות אלפי ערבים. לא היינו עולים, מי יודע, למה היינו זוכים. אבל אנחנו לא נדבר על זה, נאמר רק, בסופו של דבר, עלו לארץ, היו רדיפות במזרח אירופה, התחילו לעלות לארץ, רדיפות בפולניה, עלו לארץ. הנאצים עלו לשלטון, עלייה מגרמניה וכולי. הרצות, האסלאם, היו באמת פחות רדיפות עלו. וזכו בזכות זה לברכת המשפחות, לגדל הרבה ילדים שעלו לארץ פה. אבל באופן כללי, למי שהיה יותר כסף, לא תמיד בא לארץ. ולכן אלה שעולים מארצות המערב זה משהו נפלא. אבל אם מדינת ישראל תמשיך לעלות ולהתקדם 5% יותר לשנה, אנחנו נתחיל לראות עוד עולים ועוד עולים ועוד עולים. אנחנו באמת נצטרך את כל הגבולות עד הפרט, כי לא רק שכל היהודים יתחילו לחפש דרך לעלות לארץ, אלא גם מי ששכח שהוא יהודי יתחיל לחפש בשורשים שלו שהוא יהודי כדי לזכות לעלות לארץ, ונצטרך באמת את כל הגבולות מהנילוס עד הפרט לחלוטין. כלומר, אם אנחנו באמת נמשיך לעסוק בתורה, בעבודה, במדע, בצורה השלימה, זה יהיה נפלא. אם אנחנו מצליחים לפתח כך מדע, יש הרבה כסף להשקיע ברפואה, במחקרים, תוחלת החיים תעלה. בקיצור, וכך כל העולם כולו ילך ויתברך. ואז כשיגידו, למה יש לדתיים, נניח, זוגיות אותו טוב, טוב, מה החוכמה? הם מקיימים מצוות עונה, ויש להם הלכות נידה, גם כן עוזרות מאוד, לפני שיש כל פעם כמו חתונה מחדש, אז זה לא חוכמה, מצוין. אז למה יש להם הרבה ילדים? טוב, יש להם מצווה לגדל ילדים. אבל הם מצליחים בחינוך ילדים, טוב, מה החוכמה? הם מצליחים יותר, מפני שיש מצווה לחנר, יש כיבוד הורים, יש שבתות, יש קידוש ויש סעודות. ושוב, אנחנו לא מדברים פה על נס. אנחנו יודעים את הבעיות שיש. יש הרבה התמודדויות, אנחנו מדברים על יותר. על יותר, אנחנו חיים בעולם הזה. ואת הערכים של התורה אפשר יותר. והיותר הזה, שהוא מצטרף עוד פרוטה ועוד פרוטה, מצטרף לחשבון שאי אפשר לתאר, מצטרף לנס. נס של תוצאות חינוכיות.
ואחר כך יגידו, מה חוכמה שרוצים עובד דתי? הוא ירא שמיים, הוא חרוץ, הוא נאמן, הוא לא משקר. טוב, מצוין. אז מה החוכמה שהם מרוויחים ממוצע יותר? כי הם נאמנים, בסדר? מה החוכמה שהם מוקדמים יותר? כי הם משקיעים יותר בלימוד. הם גם בדרך כלל מוכנים לחסוך יותר, כדי להשקיע יותר בלימוד, גם מקצועות שונים, בקיצור. ולמה הם בריאים יותר? כי הם שומרים על הבריאות, ויש להם הלכות. אסור לאכול מאכלים לא בריאים, הם לא מעשנים וכולי. אני אומר מה צריך להיות, כן? ככה היה צריך להיות. כמובן, אלה דתיים הצריכים לאכול בריא, אז ממילא הם יותר בריאים. בקיצור, אנחנו רוצים שעל כל הדברים יגידו מה החוכמה, הרי יש למצוות כאלה. מה החוכמה יש הרי הדרכה בזה, מה החוכמה יש בזה, מה החוכמה שיחס למדע שיחס לי וכולי וכולי. וכשכל, ואני לא בא להגיד שאין גויים שיש להם את זה, אבל המכלול השלם הזה, שהוא כולו מקרוא בקודש והכל יחד, כי אפשר להיות שמדע מאוד חשוב, אבל משפחה מוזנחת, שכל הערכים האלה יחד, לכן צריך לעסוק בתורה, ולכן אנחנו לומדים את כל התורה כולה, כל שנה עוברים על כל התורה, וצריכים להקיף את כל התורה, כי צריכים לעסוק בכל הערכים יחד. אז אם אנחנו זוכים, אחים, לעסוק בכל הערכים יחד, בכל ערכי התורה, שבאים להתגלות דרך המקדש, יכולים להתגלות בארץ ישראל, כי פה יכולים להיות מרובים העושים את התורה ומילא מתברכים יותר, אז אנחנו נוכל לראות שכולנו מתברכים ברוחניות ובגשמיות. וזה הדרך שלנו, הצנועה לקירוב הגאולה. על גבי העבודה שלנו, כמובן, הקדוש ברוך הוא עוד יוסיף, מי שלא יותר ויותר, כי כאשר כבר יש צינור פתוח לברכה בדרך הטבע, אפשר דרך זה להכניס עוד. כמו שאומרים, הברכה, הנה אלא בדבר הסמוי מן העין. כשיש כבר ממילא אפשרות לקבל ברכה בדרך חוקית, מה שנקרא, בדרך הטבע, אפשר להוסיף בדרך הזו, על הצינור הזה, על המסלול הזה, להוסיף עוד ברכה. אז זה רצון שאנחנו נזכה לעסוק בתורה ולהבין את התורה כראוי, שהיא תורה שמביאה ברכה, שמביאה חיים. כמו בקודש הקודשים, בקודש הקודשים יש קרובים. ללמד אותנו שכל העניין של הקדושה זה להוסיף חיים בעולם, להוסיף ברכה בעולם, להוסיף אהבה בעולם. ובמילה, לכן בחג השבועות, יש דעות הרי שבחג, או כולו לשם, או כולו לכם, תדעת רבי אליעזר. אבל אומרים בחג השבועות, גם רבי אליעזר מודה שחייבים לעשות סעודות. למה? יום שניתנה תורה. לכאורה יום שניתנה תורה, אז רק ללמוד. לא, בגלל שזה יום שניתנה תורה, חייבים לשמור שמחה גשמית גם, ולאכול גם דבש וחלב, כדי להראות כמה התורה מתוקה, וכמה היא הופכת את הרע לטוב, ואת הטמא לטהור. אז ירצות שאנחנו נזכה לדבוק בתורת חיים, שמביאה תיקון לעולם, ונזכה על ידי זה להתברך עמנו, בעמנו ובארצנו, ומתוך כך תימשך ברכה לכל אומות העולם.